שלום לכולם, אנחנו נמצאים בערב שבת קודש, פרשת בעלותך. אנחנו קוראים פרשת השבוע, בעלותך את הנרות, אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. הקדוש ברוך הוא מצווה את הארון לעשות מצווה יומיומית, להטיב את הנרות. בכלל המצווה הזאת זה לא רק להדליק את המנורה, זה גם לסדר, לתקן, לקחת את השמן השרוף, להחליף פתילות, עבודה סיזיפית, יומיומית. אבל הקדוש ברוך הוא אומר בתורה, ויעש כן הארון, מלמד שלא שינה. כל יום ויום הוא עשה זה בחשק, בהתלהבות, כמו ביום הראשון. זה מלמד אותנו שהארון הכהן היה דבק במשימה, כי הוא ידע שיש כאן חשיבות משימה לאומית, ולכן עשה אותה בחשק יום ביומו. גם אנחנו, חיילי צבא הגנה ישראל, עוסקים עם משימות לאומיות, יומיומיות. חשוב שנעשה את זה בדייקנות, בהתלהבות ובחריצות רבה, שנזכה בעזרת השם, שיהיה לנו שבת, שלום ומבורך. ועל ידי זה יושפע שפריו, יושפע שפריו בכל העולמות. ועל ידי זה יושפע שפריו, יושפע שפריו